שלום וגוטלם טוב לכולם ולכל מי שמנית ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה בעצם ההתוועדות של יום קבלת הנשיאות של הרבי. זה יום קבלת הנשיאות של הרבי, ובעצם ביום הזה אז הרבי הוא בעצם מתחיל את העבודה להביא את הגאולה. ולא נלמד את כל המים כי זה ארוך קצת, זה תן שרציות המים האלה. אבל כן ניגע בכמה עניינים בתוך המים האלה. אז בעצם כמו שאמרנו אתמול, שדרך אגב ההתוועדות של אתמול זה עכשיו עולה לארון שלנו, וכמובן כל מי שרוצה לזכות ולהירשם אז בשמחה מוזמן לשים סאב בכפתור האדום, וכמובן ללחוץ בפעמון כדי לקבל את כל ההתראות והעדכונים על כל המסורים וההתוועדויות, ובעצם על כל הפעילות שלנו כאן בבית חב"ד וירטואלי. וכמובן להירשם כמנוי. אז בדיוק עכשיו ההתוועדות שנתמול זה בדיוק עכשיו עולה. ובעצם בהתוועדות שנתמול דיברנו, אז אמרנו את זה שבן שמרבי אומר במיימר הראשון שלו, שזה מה שתבין
מכל אחד ואחד מאיתנו. מה בעצם טובים? אז בתביעות הקודמות, לפני הקטע הזה, אז הרבי בעצם מתחיל את המיימר, וכמובן את כל המיימרים בשנים אחרי זה של יהוד צבאת, אז הוא מתחיל את זה בבוס של לגון אחרי שכלו. שמן שבעצם הרבי הריין הוא גם כן פתח את המיימר האחרון שלומר בבוס של לגון אחרי שכלו. ואיתו במדוון שרבה במקיימן. לא גן נכתב כאן אלא לגון לגנוני. למוקם שואל היקוי בפנסחילו, דעיקר שכינה בתחתן מתו. אז מה בעצם העבודה שלנו כאן בדור השביעי? בעצם העבודה שלנו כמו שעמדו שבעה צדיקים והם היו אלו שהורידו את השכינה ללמטה עד שבעצם הגיע משה רבנו שהוא בעצם היה השביעי, והוא זה שהוריד את השכינה ללמטה למטה לפה. נקרא את הקטע הזה. והנה, יהיה טובים מכל אחד ואחד מאיתנו, הדור השביעי, דכל השביעי חביבים. דעים להיות שזה שאנחנו בדור השביעי, אולי על פי הבחירה שלנו. אנחנו בעצם לא בחרנו להיוולד בדור השביעי. אנחנו לא בחרנו את זה. ולא על ידי עבודתנו. ובכמה עניינים אפשר שלא כפי רצוננו. אבל מכל מקום, הנה כל השביעים חביבים שאנחנו נמצאים בעקבתא דמשיחא, בעקביים של העקביים של העקביים של כל הדורות. ובסיום של הקביים האלו כבר. והעבודה היא עכשיו בצורה הזאת, הרבי בעצם מסכם את כל מה שהוא אומר לי להגיד
במשך כל השנים אחרי י"ד תשי"ד. ועבודה לגמור גם תוך התשכיני ולא בתשכיני, כי אם עיקר תשכיני בתחתינים דווקא. אז בעצם הרבי אומר שכל העבודה שלנו, הכל, כל העבודה שלנו בדור הזה, בדור החלנט והקונסף המיוגע הזה, בדור החלט והמיוגד שלנו, בדור האחרון של הגלות, בדור החלטלות הזה, בואו ננגן ואז נמשיך. ובמיימר הראשון אנחנו סיפרנו את זה בהתוועדות של אתמול, אבל נספר את זה גם עכשיו בהתוועדות של אתמול. של מיישי י"ד שבט. אז במיימר הראשון של הרבי, אז הרבי מספר כל מיני סיפורים על כל אחד על כל אחד מהאנשי של רבים
חוץ מהרבי הקודם, וגם על וגם על תקופת קדושת מרי וחמיד מור. עדיף להגיד את זה מתוך הספר. וכן ישנם כמה סיפורים מהרבי הקודם אודות הסתדלותו לזולת. אז הרבי הוא לא מספר סיפור על הרבי הרגן, אבל הוא אמר שבטוח יש כמה וכמה סיפורים על תקופת קדושת מרי וחמיד מור. על כל המסירות נפש ועל כל הפעילות ששם הקים התרגות בכלא ברוסיה. עכשיו אני מוסיף משפטים משלי. אז הרבי אומר, במיימר הראשון, שבמיימר הזה הוא בעצם קיבל את הנשיאות היום, אתמול בעצם. ובכל שנה ושנה, הוא היה עושה התוועדות ביוד שבט, והיה מבאר כל שנה אות אחרת מכל ה-20 אותיות, שגם אותם למדנו. אז כל שנה הרבי היה עושה התוועדות ביוד שבט, והיה כל שנה מיימר על כל אות אחת מכל ה-20 אותיות, שגם את זה אמרנו. ובין שמר כל העניין של יהוד א' שבט. אז כל העניין של יהוד א' שבט של היום הראשון, שבין שם ביום הזה, זה בין שמיום ההתכנסות שלנו עם אבא שלנו, עם הרבי. פיינו ומאיכו ויתו, פיינו Yeah, I do love you.
אז כל שנה בית ועדיות שדיות שבת ובימים מימר. ובמימר אז הוא היה מבאר כל אות מכל ה-20 אותיות של בית שלבוני. עד יוד שבת טוב שלמד. שביות שבטו שלמד. אז גמרו לכתוב את ספר תורה של משיח. ספר תורה זה הרבי הריין התחיל אותו, התחיל לכתוב אותו בשמה. והוא לא גמר. ואז הרבי נכנס לנשיאות. וביוד שבט טוב שלמד פתאום החליטו שצריך לכתוב את זה להמשיך בעצם את הכתיבה. אז משהו, אז תראו, וכתבו את של ספר תורה הזה, וביוד שבט זה היה בערב שבת. אז גמרו, וברגע שגמרו לכתוב, אז כמובן יש התוועדות, ואז זה היה המשנה הכי מרגשת. למה? כי כולנו חושבים הרבי עד עכשיו הוא עשה, עד עכשיו הרבי עשה את כל השם, את כל השם פרקים וזהו. אבל לא, מי תושן למדלת, עד תושן ממחת, הרבי ימשיך כבקום שנה. הרבי אמר גם כן, כמו בן שנים אלו, מה אומר על עוד על כל עוד 120 אותיות ומי תופין ממחת, מי תופין ממחת עד תופין נון בית. גם כאן הרבי אמר בטוח, אז שקראת כפלי נדר ולא נזכינו, והרבי נעלם מעינינו. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות מנשי י"א שבט.
בתקווה גדולה. נגיד את זה מתוך המיימר האחרון, מתוך המיימר הראשון שהרבי אמר. בתקווה גדולה שהנה עכשיו אין הדבר תלוי אלא בנו בדור הנצבי, הדבר הזה להביא את הגאולה זה תלוי בנו שאנחנו הדור השבי ונזכה דור למטו, הנה הגוף למטו מאנשר הצפחים ולגלינו. ונזכה להתראות ולהיפגש עם הרבי, וכמובן גם להתוועד עם הרבי כאן למטה בגוף ולמטה מאנשר הצפחים ולגלינו. לחיים, לחיים ולברוכים.